פעם סיפר רבנו זכר צדיק בקדוש לברכה, לביתו עדל מפורסם אחד. היה איזה מפורסם אחד. אותו מפורסם שמשך זמן רב היה מתפלל בהתלהבות. מתפלל בהתלהבות מחמת שחתול אחת גרדה ונקשה את הדלת. את הדלת. והיה נדמה שחסידיו דוחפים את עצמם אצל הדלת. דוחפים עצמם אצל הדלת כדי לשמוע תפילתו, ואחר כך נודע לו שהיה זה רק חתול. היה רק חתול. הרי שהתפלל לשם החתול. את התפילה הזאת תפילת החתול.